בית המשפט לענייני בעלי חיים מתכנס לדון בתיק חריג. המדינה טוענת כי החשוד, דוקטור, משתמש במערכת יחסים אזרחית מושלמת כסיפור כיסוי לפעילות חשאית. הראיות, זוגיות יציבה מדי. החשוד משתלב בשגרה, אוכל, ישן, מקבל ליטופים, התנהגות קלאסית של סוכן רדום. כן, הוא לא פועל לבד החתול הזה. כל החיסולים האלה, כל ההודעות לתקשורת, בזמן שהם עושים לו עוגיות ומארחים ערבי חג, נוסעים יחד לחול, קונים מוצרים באינטרנט. הוא בנה לעצמו חיים שלמים. ועכשיו חתונה, אם זה משחק, הם לוקחים את זה רחוק. מהלך קיצוני אבל יעיל. מישהו פה עובד קשה כדי שנחשוב שזה אמיתי. אבל אייס, מה אם זה לא משחק? מה אם נסראללה באמת נהרג על ידי כוחות צה"ל? מה אם דוקטור לא סוכן חשאי? מה אם הם באמת ממש אוהבים אחד את השני? זה התחיל כמשחק, אבל שום דבר פה לא היה בדיחה. אנחנו מתחתנים. לאחר בחינה מחודשת של כלל הראיות, לא נמצאה פעילות חשאית. דוקטור הוא חתול רגיל, והחתונה היא לא סיפור כיסוי, היא סיפור אהבה. שלכם תמיד, החברים.